במוזיאון ישראל בירושלים חבויים סיפורים רבים, חידות רבות, חפצים רבים שההיסטוריה שלהם מלאה במסתורים ועניין. בכדי להוביל את הקהל לגלות את הקסם שבאולמות התצוגה מהתקופות השונות, יצרו אנשי המוזיאון שיתוף פעולה יוצא דופן עם הקוסם קליוסטרו ועם הסופרת מעיין רוגל. קליוסטרו ורוגל פיתחו עבור המוזיאון חוויית משחק רחבה ופורצת גבולות. זהו חדר בריחה שמשנה את חוקי הז'אנר, ללא קירות, ללא מגבלת זמן וללא מגבלה על מספר המשתתפים במקביל. המבקרים במוזיאון הוזמנו למסע מרתק אל לב הסיפורים שבמוזיאון, דרך חידות ורמזים שהוסתרו בין המוצגים וסיפרו את סיפורם. מפות המשחק הובילו את המשתתפים במסלול בין קרוב ל-4 קילומטרים ברחבי המוזיאון ובין התערוכות והתקופות. במשחק משפחתי וקבוצתי המעודד שיתוף פעולה ויצירתיות. במהלך 3 שבועות השתתפו באמנות הבריחה אלפי מבקרים שהכניסו אל אולמות המוזיאון רוח משחק, התרגשות, גילוי וסקרנות. בסוף המסלול, כנהוג בחדרי בריחה, חיכתה להם דלת שעליהם היה לפתוח, ומעליה המוטו המלווה את המשחק. ידע הוא המפתח הפותח את כל הדלתות. אמנות הבריחה של קליוסטרו ורוגל הזמינה את המשתתפים לחקור ולראות את המוזיאון בעיניים חדשות, והנגישה גם עבור ילדים את העושר הגדול של המוצגים השונים, מאגף הארכיאולוגיה ועד לאגפי האמנות, ויצרה חוויה חדשה ומסעירה של ביקור במוזיאון.